היי, אם יש משהו אחד שאתם יכולים לעשות, שיגדיל את הסיכויים שלכם לשרוד במצב באמת לפחות ב-50%, זה הדבר הזה. אז לפני שנצלול ישר לככה למה שאני רוצה לספר לכם, בסוף הסרטון הזה אני הולך להראות לכם אירוע אמיתי שקרה, שמישהו לצערי לא ראה את הסרטון הזה ולא עשה את מה שאני הולך לשתף אתכם, ולצערי הוא חטף חזק. ולכן תישארו איתי עד סוף הסרטון שתוכלו לראות את האירוע הזה. לצערי, אנחנו לא בוחרים מתי המחבל או התוקף החליט לבצע את זממו, אנחנו מגיבים לאירוע. אנחנו מגיבים למה שקורה, ובדרך כלל התוקף, המחבל, הוא ינסה להגיע מכיוון לא צפוי, הוא ינסה להפתיע, הוא ינסה להגיע ממקום שלא מצפים לו, הוא ינסה כל הזמן להגיע ממקום ובזמן שלא מחכים לו. הוא ינסה להגיע בדיוק בזמן מועד לפורענות, כמו בחילופי משמרות, מה שקרה לצערי בפיגוע קשה במחסום שקרה לאחרונה. ולכן אנחנו רוצים לנסות לא לעשות להם את החיים קלים. זה אומר להיות ערני לסביבה, זה אומר להסתכל על הידיים. אתם רואים מישהו חשוד, להסתכל על הידיים, איפה הידיים שלו, מה הוא מחזיק בידיים שלו, מגיע אליך מישהו עם היד בתוך הכיס, מתקרב אליך בצורה חשודה. אז אל תיתן לו להתקרב אליך, תגידו, הלו, הלו, שמור מרחק, חביבי. דבר מאוד מאוד פשוט, שיכול להציל חיים ללא ספק, שאתם במקום הומי אדם, אל תפנו את הגב שלכם, אל תפנו את הגב שלכם כמה שאפשר, כן, כמה שאפשר, למקום שיכולים להפתיע אתכם. זה אומר, אם אתה עכשיו יושב במסעדה, תשב עם הגב לקיר שאתה יכול לראות מה קורה. אתמול בלילה יצאנו מהמשפחה והיינו בסוכה, במסעדה, בסוכה, והמקום הכי פשוט להגיע אליו זה היה לשבת עם הגב לקיר, ופשוט לא יכלתי לשבת עם הגב לקיר, עם הגב לדלת, שאני לא יודע מה יש מאחוריי. ולכן עשיתי את האיגוף, באתי מסביב וישבתי עם הפנים לכיוון הדלת שאני יכול לראות. כשאני הולך עם אשתי למסעדה, אני דואג, אשתי כבר יודעת את זה, שאני יושב עם הפנים לכיוון הדלת, אני יושב עם הגב לכיוון הקיר, שאני יכול לראות, זה נותן לי את הזמן תגובה, שאני יכול להגיב, אם חס וחלילה, אני נכנס לזה נבלה, עם איזה נשק, עם איזה סכין, מתחיל לדקור אנשים, יש לי את החלקיק שנייה הזה, לטובתי, שאני יכול בהרבה הרבה יותר סיכויים להגיב, מאשר שאני עם הגב לדלת, שאין לי מושג מה קורה מסביבי. אז דבר ראשון, תהיו רעניים לסביבה. דבר שני, אתם רואים מישהו חשוד, תסתכלו על הידיים, איפה הידיים שלו, מה הוא מחזיק. ודבר אחרון, פעם הבא שאתם יוצאים למסעדה, שאתם יוצאים עם חברים, שאתם יושבים באיזשהו מקום, תשבו עם הגב לקיר, שאתם יכולים לראות מה קורה מסביבכם. עכשיו אני הולך להראות לכם סרטון של אירוע אמיתי שקרה, שלצערי כנראה הוא לא ראה את הסרטון הזה, והוא חטף איזה דקירה או שניים. מקווה מאוד שאהבתם את הסרטון. אני אשמח מאוד לשמוע את התגובות שלכם, תשאירו אותם כאן למטה. איך אתם ערניים ביום יום? איזה עוד ככה דברים שהייתם רוצים לראות בערוץ הזה, שדברים שחשובים לכם? אני אשמח מאוד לשמוע, תשאירו אותם כאן בתגובות. אני אישית עובר על כל התגובות, לא תמיד אני מספיק להגיב, אבל אני עובר על כל התגובות, אז אני אשמח מאוד שתשאירו את התגובות כאן למטה. כמובן מוזמנים לשתף את הסרטון הזה, שיגיע לעוד אנשים שיהיו ערניים, שבעזרת השם נוכל למנוע את הפיגוע הבא, או לפחות להגיב הרבה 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 יותר טוב. אז זהו חברים, שיהיה לכם אחלה שבוע, נתראה בסרטונים הבאים. עד אז, אני משה קוניקוב, טיפים, קרב מגע ולחימה. אם לא נרשמתם לערוץ שלנו, זה הזמן שלכם להירשם לערוץ שלנו וללחוץ על הפעמון כדי שלא תפספסו אף סרטון.